מה קורה אנשים, מה קורה קונים בסין? היום יש לנו אנבוקסינג כנראה על חבילה אחת. אין לי מושג יש, מה יש פה, יש פה משהו כליל ומשהו מפלסטיק. מצד אחד זה כל כך מוכר לי כאילו, אבל מצד שני אין לי מושג מה יש פה. בקיצור, בואו נפתח. בואו נפתח ונראה. ואם אני אראה שיש פה משהו לא מעניין, כן, כנראה שאני אצטרך להוציא עוד חבילות שיש פה לידי כדי לעשות לכם אנבוקסינג קצת יותר מעניין. יש לנו פה מ-eBay הזמנתי צורות לארטיק. צורות לארטיק, ככה זה נראה. זה עלה גרושים, זה עלה, לא זוכר כמה, 2 או 3 דולר. הלינק אני אשים לכם מתחת לסרטון. זה אפילו מגיע עם קרטון כזה. את האמת הגיע בזמן, למה חם נורא, ודבר כזה יכול לרענן אותנו וקצת להקל עלינו מהחום. שנייה, אני הוריד את זה בעדינות, למה אני ממהר ובסוף זה לא יצא טוב. שנייה, הנה נחתוך את זה ככה. כן, נחתוך את זה ככה. יופי, בסדר גמור, אז מה אנחנו מקבלים פה? עדיין, דרך אגב, אני לא בדקתי מתכון, לא יודע אם צריך פה מתכון או שסתם שמים איזשהו מיץ ונגמר הסיפור, צריך לקרוא על זה באינטרנט, בטח יש מילה בגוגל. מה שעושים, שמים פה את המיץ, אני יודע, את החומר, לא יודע, בקיצור, תמת, את הערובת, שמעין אנחנו נקבל ארטיק, שמים את זה לפה, מכניסים את זה פנימה, שמים את זה במקפיא, מוציאים מהמקפיא, מוציאים את זה, על זה יש לנו את הארטיק, את הגלידה, והכל טוב ויפה, ואפשר לאכול בחום הנוראי הזה את הארטיק ואת הגלידה, ותחשבו שעכשיו אני יושב עם כל התאורה מסביבי וזה נורא מחמם וזה לא כיף בכלל. אני גם לא יכול להדליק את המזגן כי מזגן עושה רעש. יופי. טוב, קצת בכיתי לכם, הראיתי לכם את המוצר הזה, זה חבר'ה שימושי, נחמד. מה שכן, המוכר היה צריך לשים עוד שכבה כזאת, למרות שזה לא נהרס, או שכן. בואו נראה. לא, הכל נסגר, לא נהרס, אבל זה היה קרוב לפי דעתי. זה היה קרוב. תנועה לא נכונה של עובד דור ישראל וזהו, ואין לנו ארטיקים. טוב, את זה קיבלנו. את זה אני אשים פה לידי על הרצפה, ובואו נפתח עוד משהו. יש לי פה עוד חבילה. יש לי פה עוד חבילה למטבח. הנה. טוב, עוד חבילה למטבח. בואו נראה גם כן מ-eBay. נראה לי שאני מנחש מה יש פה. בואו נפתח ונראה, יש לנו פה משהו קטן. לצערי, אבל עכשיו אני לא אוכל לבדוק את זה. דרך אגב, גם את זה פרסמתי בעמוד הפייסבוק. אז מי שראה... הנה, כן. וואו, זה מגיע בכלל נחמד. הזמנתי את זה מ-eBay ב-1 ומשהו דולר, ויש על זה אריזה אפילו. חבר'ה, בדיוק כזה דבר. לפני כמה ימים ראיתי בקניון, באיזה 30 או 40 שקל. בדיוק כזה דבר, אותו ציור, הכל אותו דבר, זאת אומרת, אותו בן אדם. או שהזמין את זה מאינטרנט, אני לא יודע, או שמכרו לו את זה בארץ ואז הוא מוכר את זה עוד פעם, אני לא יודע מה, אבל זה נראה סבבה. מה שזה עושה זה מנקה את התות. לוקחים תות, נכון, יש את הזנב הירוק במרכאות הזנב, תופסים את הזנב, מכניסים את זה לתוך תות, ואז זה פשוט מוציא את זה בעדינות וזהו, ואז יש לנו תות יפה, יש פה אולי תמונה להראות לכם, הנה. כן, תופסים את הזנב, ככה מוציאים וזה מה שאנחנו מקבלים. וזה חבר'ה, זה נחמד מאוד, כי אני קראתי שאנשים קיבלו את זה סתם בסקית וזה התפרק להם, יכול להיות שזה התפרק, כן, אבל האריזה הזאת זה כבר משהו שנותן לנו הרגשה, הנה קיבלנו משהו נחמד, שמיוצר, לא, זה לא קשור איפה שזה מיוצר, בקיצור זה נחמד לקבל את זה ככה, זה פשוט נותן לנו איזושהי הרגשה שהמוצר יותר איכותי, גם אם זה לא נכון. ובואו אני אקח עוד חבילה שנייה. זאת חבילה האחרונה, אני כבר אומר לכם, אין לי יותר חבילות. כן, יש פה חבילה קטנה מאוד במרכאות, אבל את האמת, למה לא פתחתי את זה בנפרד? כי איפה? היה פה חור וראיתי מה יש לי פה בפנים. טוב, לא משנה, איפשהו פה היה לי איזה חור קטן וראיתי שיש לי פה חצובה שהזמנתי ממש מזמן. ואת האמת כבר, אם אני לא טועה, כבר פתחתי עליה מזמן קייס וקיבלתי את הכסף בחזרה. הזמנתי את זה עוד איפשהו בחורף, נראה לי בפברואר. מה אני עושה במקרה כזה בטח תשאלו אותי, האם אני אחזיר את הכסף למוכר? כן. אני אגיד לכם למה. אני לא בדקתי עדיין, אבל רוב הסיכויים, כשאני אבדוק את המספר מעקב של המוצר הזה, יש לזה מספר מעקב, אני אראה שהמוכר שלח את זה בזמן. וזה יתעכב לא באשמתו. זה שזה יתעכב, אני לא יודע, בדור ההולנדי או בדור ישראל, זאת לא אשמתו של המוכר, תבינו את זה, כי אני רואה הרבה שאלות גם בקבוצה, גם בפורום FXP, גם בפורומים אחרים. אומרים, טוב, המשלוח מתעכב, המוכר שלח את זה בזמן, אבל המשלוח מתעכב, זאת עדיין בעיה של המוכר, ופותחים תביעות, ותובעים כסף מהמוכר, ואחרי זה
אנחנו מתפלים למה לא שולחים, למה המוכרים לא שולחים מוצרים לישראלים. חבר'ה, כבר יש מספיק מוכרים שלא שולחים מוצרים לישראל, באמת מספיק. גם בסין, והם לא עושים את זה מכל מיני טעמי אנטישמיות וזה, הם פשוט לא רוצים להסתבך כל הזמנה, כל הזמן אנשים מתעכבת ביום יומיים, פותחים להם תיק, והם פשוט לא רוצים למכור ככה, זאת הפרנסה שלהם, ואתם פוגעים להם, ואתם, לא יודע אם זה אתם, כן, אבל אני פונה לכולם, לכל מי שעושה ככה, אתם פוגעים להם בהזמנה, בהזמנה, בפרנסה, בצורה לא הוגנת אפשר להגיד. מה זה? מה זה, חבר'ס? מה זה? מי שלח לי את זה? אני לא זוכר, חבר'ה, מי זה. וואו, פדיחה. יש לי פה, יש לי פה טלסקופ. יש לי פה טלסקופ. אני עכשיו בלם מוחלט. אפ. אני בלם מוחלט. אני לא יודע, חבר'ה, מי שלח לי את זה. או שאני פשוט לא זוכר שאני הזמנתי את זה. זאת ממש לא חצובה, דרך אגב. וכל הסיפור שסיפרתי, סיפרתי אותו סתם. לא יודע מה להגיד, בואו נראה. אני בהלם מוחלט, טוב, בואו נראה. פה יש לנו קופסה עם ניירת, עם איזשהו נייר, אוקיי. בואו נפתח את זה. אאו, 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 אאו. נחתכתי בשידור חי, לא נורא, בקטנה. קצת דם. אנחנו נתגבר על זה, אני כל כך סקרן לראות כאילו מה זה, שלא מעניין אותי כלום. מה יש לנו פה? זה כדי להסתכל בכאילו, זה שמים בטלסקופ ומפה אנחנו רואים כאילו, זה סבבה, ראיתי את זה בסרטים. כמה אדם, וואו וואו. טוב, בואו נפתח את זה. אתם רואים, בסוף התחלתי מארטיקים, ואיכשהו הגענו למוצר הזה. אין לי מושג כמה הוא עולה. כנראה, אם אני צריך לאמר, לא יודע, לא יודע. אין לי מושג. נראה לי עולה משהו כמו 50 דולר, אבל זה ממש ניחוש. אדם שלי, הנה אני אשלח את זה בחזרה לסיני. הוראות הפעלה. וואו. חבר'ה, אין לי מושג מה לעשות עם זה. אין לי מושג כאילו איך משתמשים עם זה. אני לא יודע אם אני אצליח להבין הכל עכשיו, כאילו אף פעם לא היה לי דבר כזה, אף פעם לא נגעתי בדבר כזה, אף פעם לא, גם לא התעניינתי במוצר כזה. אני לא יודע, או שאני פשוט הזמנתי את זה בטעות, או אני לא יודע מה. ואתם יודעים מה, שנייה חבר'ה, האצבע פה מפריע לי, אני אשים פלסטר ואנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך לא להבין פה כלום, שנייה. טוב, שמתי פלסטר, הכל בסדר, כן, על האצבע המעניינת. טוב, בואו נראה מה זה. זה הטלסקופ עצמו. הנה אני, הנה אני. זה הטלסקופ עצמו. וואו, כאילו מה אני אעשה? רציץ לשכנים, מה אתם אומרים? זה כנראה איזשהו חלק, לא יודע, זה כנראה אולי משהו, לא יודע, אולי זאת עדשה שאחראית על מרחק מסוים, שאפשר להסתכל על המרחק המסוים. זאת עדשה אחרת. גם נוכל לחפש עכשיו חייזרים. זה טוב. את זה פה, אוקיי, פה אין כלום יותר. זאת החצובה עצמה. וואו, וואו, וואו. ומה עוד? טוב, טלסקופ עצמו, זה, וזה, וזה, וזה. מה שאני רוצה לעשות, חבר'ה, עכשיו, אני פשוט עכשיו, אני ארכיב את זה, אני אכבה את המצלמה, אני ארכיב את זה, ואני אראה לכם את זה, איך זה נראה עכשיו. איך זה נראה עכשיו, כבר הכל באנבוקסינג. אנבוקסינג לא צפוי, מה אני אגיד לכם? לא ציפיתי לקבל את הדבר הזה. מה זה? מי הזמין את זה? טוב, בקיצור, אני כבר חוזר, אז בואו נרכיב את זה. טוב, חבר'ה, הרכבתי את הטלסקופ הזה, ותוך כדי שהרכבתי אותו, כמובן שהתעסקתי את זה קצת יותר, אז רוב הגוף בנו מפלסטיק, ולכן אני חושב שהוא עולה משהו כמו 20-30 דולר. עדיין אין לי מושג מאיפה, או שאני הזמנתי אותו ממש מזמן, וזה התעכב, ואז עכשיו אני לא זוכר פשוט שהזמנתי את זה, או שאחד החנויות שלך לי את זה, ואני לא זוכר, ואני לא הבנתי, או ששלחו לי את זה בהפתעה. אין לי מושג, אחרי שאני אדע מאיפה זה, אני ארשום לכם על המסך וארשום לכם מתחת לסרטון. כרגע זה המצב שהצלחתי להביא את הטלסקופ הזה. שוב, אני מזכיר לכם, זה פעם ראשונה שבכלל אני רואה דבר כזה. אפילו סרטוני יוטיוב לא אף פעם לא הייתי רואה על הדברים האלה, לא סקירות, לא כלום. שיחקתי עם זה בצורה כזאת, כן? ולא הצלחתי עדיין לראות שום תמונה ברורה, עדיין התמונה מרוחה. יש פה מלא מטעמים, חבר'ה, יש פה מלא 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 מטעמים. צריך כנראה גם אני אצטרך להיעזר בהוראות הפעלה, קצת לחקור בגוגל,
בקיצור, פשוט עזוי. לא יודע מה להגיד לכם, אין לי, באמת שנגמרו לי המילים. אני חושב, חבר'ה, שהגיע הזמן לסיים, אז התחלנו עם התבניות לארטיק, הקטנות, האזלות, והגענו לדבר הזוי הזה שלא ברור מאיפה הוא נחת. אולי זה חייזרים שלחו לי כדי שאני אמצא אותם ונעשה ביחד עם החייזרים אנבוקסינגים. טוב, חבר'ה, תודה רבה לכם שצפיתם באנבוקסינג הזוי, המטורף הזה. לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות אותנו מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין. חבר'ה, בבקשה תעשו את הדברים האלה, כי אם לא, אני אמצא אתכם. ביי ביי.